צ'ינו מגיע את הבית ונותן לכם מודעה חינם, כן, מה את רוצה למכור, גברת? היי, אני ציפי. אני רוצה למכור לכם את הדמות שהציעו אותי. הדמות שלך? הדמות שלי, אלה. גדול, כמה כסף? 0.27 שקל. כן? כן, קוקים. טלפון, מהר. 052-228-833. אוהבים אותך. רק אצל ציפי. רק אצל צ'ינו. לא אצל ווין ווין. אוהבים אותך. לא אצל ווין ווין. כן, אוהבים אותך.